שלום לכם, שמי אריה הרמן, הרמן באלף, לא בהי. נולדתי בתל אביב בשנת 1949, בן לניצולי שואה. בשנה הראשונה של חיי התגוררנו באוהל במחנה צריפין באר יעקב. ההורים שלי הגיעו באותה שנה ארצה. את רוב שנות חיי חייתי בעיר חולון, כ-50 שנה חייתי בחולון. וב-15 השנים האחרונות אני מתגורר בגני תקווה. הורים שלי ניצולי שואה, היו במחנות. איפה? בפולין? בפולין, היו במחנות. מה המקור? אבא שלי מלובלין, אמא שלי מלודג'. הכירו אחרי המלחמה. אחרי המלחמה עברו למחנות עקורים בגרמניה. חלקם, אני מכיר את לא, אני לא מכיר את הסיפור, אני מכיר כמה אנשים נספו וכדומה. במשפחה של אבא שלי אשתו נספתה. מספר, שלוש אחיות נשארו בחיים, ואח גם בחיים היה אח אחד שהיה בצרפת, והוא זה שקלט אותם בשלב יותר מאוחר, טרם עלייתם ארצה. במשפחה של אמא שלי הייתה אחות אחת למיטב ידיעתי שנשארה בחיים והגיעה וגרה גם כאן בחולון. כבית של יוצא שואה, דיברו על זה? אתה חושב שהייתה איזושהי השפעה על החיים שלך בהמשך? מאוד. אז ספר מאוד, מה מאוד, הייתה? מאוד, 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 מאוד. בבית לא דיברו על השואה, אבל באווירה, בסרטים שאבא היה לוקח אותי לסרטי מלחמה, לראות איך מכים את הגרמנים, כל התחושות האלה היו בבית כל הזמן. אבל על השואה הם לא פתחו את ליבם, הם לא סיפרו סיפורים. בבית היינו אני ואחי, שצעיר ממני ב6 שנים. אוקיי, אז יש לכם את התסמונת הזאת של דור שני לשואה? בטוח שיש לנו את התסמונת הזאת. איך זה בא לידי ביטוי? אני לא יודע, גם היום כשאני לוקח פיסת לחם ואני זורק אותה כי היא יבשה על הפח, אז איפשהו עושה לי ציק. אני לא שלם עם זה. כן. גם היום, בגיל שלי, כן, יודעת אשתי, כן. כן, בצורה מפורשת, אנחנו דור שני לשואה. דור שני באמת לאזור. אתה ואחיך הקטן, איפה למדתם? באיזה בית ספר למדתם? נגיע לזה תכף. אני בחולון. את ילדותי עשיתי בחולון, גם בחרותי ובגרותי בחולון. סיימתי בית ספר תיכון בחולון. עשיתי תואר ראשון באוניברסיטה העברית בירושלים. תואר שני בתל אביב, כי אשתי לא רצתה להיות ירושלמית, התחתנו, אז עברתי לתל אביב. תואר שלישי עשיתי בתל אביב, במחלקה לביוכימיה, כך שיש לי תואר בביוכימיה, לא ברפואה, אבל בביוכימיה. ואתה פרופסור למה? אני דוקטור לביוכימיה, אבל בתום הדוקטורט נסענו לשנתיים לארצות הברית, עשיתי פוסט-דוק בארצות הברית, חזרתי מארצות הברית, נקלטתי בבית חולים בלינסון. לאחרונה, גם לפני פרישתי, גם האנדוקרינולוגית, ב-30 וכמה שנה בבלינסון. אוקיי. אז הספקנו. כן. ב-level השכלתי הספקתי, עם כל המילואים שעשיתי, שהיו המון המון ימים במשך השנים, עד שנעשה הסכם השלום עם מצרים, הייתי חייל, הייתי מתק אז, כן, לא הייתי קצין עם דרגות כבדות, והייתי עושה 70-80 יום בשנה, הייתי משתחרר ממילואים עם צו ביד, מביא לאשתי את הצו ביד כשהייתי משתחרר ממילואים. זה כל כך הרבה מילואים שבהולדת של הבת הבכורה שלי לא הייתי, כי הייתי במרכז סיני איפשהו ובקושי את הידיעה על הולדתה, קיבלתי דרך דואר ישראל ולא דרך שלטונות הצבא. הבנתי.
טוב, אז גדלת בתור נער, היית באיזה תנועת נוער או משהו? הייתי בצופים, בצופים הייתי הרבה מאוד שנים, עד גיל 17, הבנתי שלנחל אני לא רוצה ללכת, אז הייתי בצופים הרבה מאוד שנים. טוב. הגיע הרגע להתגייס, לאן התגייסת? הגיע הרגע להתגייס, למעשה הייתי מאותר טייס, אבל החליטו שאני אולי אהיה שריונר יותר טוב. אז התגייסתי ביולי 67, שזאת אומרת, סמוך מאוד לסיום מלחמת ששת הימים. בששת הימים עוד עשיתי בגרויות, אני חושב שבועיים אחרי שסיימתי את הבגרויות, התגייסתי לצבא. התגייסתי לשריון. רצית להתגייס לשריון? חוץ מחיל האוויר. כן. כן, המוטו היה, שלי היה, עדיף לשבת בטנק מאשר לרוץ ברגל. אז זה היה המוטו ההתחלתי, ככה זה התחיל. שלא נדבר על הצורך הרב שהיה בשריונרים אחרי מלחמת ששת הימים. אתה בוודאי יודע. עשיתי טירונות בחסה. התגייסת מישהו מהחברים שלך או ש... לא, בודד. בודד, בודד. טירונות בחסה, מקצועות בג'וליס, ובאוקטובר, נובמבר 1967, נחלתי בביר גפגפה, בגדוד 79, מפה עובד מעוז. ממם, יוסי ברגר. שתי דמויות, פנומנליות. עשיתי צמאפ, ירדנו לקו, אז מלחמת ההתשה עוד הייתה על מים שקטים, בוא נאמר. הייתי באחד מהזהבות שהיו. אחרי הקרב של שלושה חודשים חזרתי, שלחו אותי לקמת. אם אני לא טועה, שפס זכרונו לברכה היה המ"פ שלי. ובאוגוסט 68, משהו כזה, חזרתי לגדוד 79 בתור מת"ק. לאיזה פלוגה? לא זוכר, שלחו אותי ישר לקו, הגדוד ישב אז בקו, אם אני לא טועה, שלחו אותי לקוברות, הייתי בקוברה, ואחרי זה עלינו בחזרה לביר גפגפה. חזרנו מהקו לביר גפגפה. מתק בהתשה ו... הייתי מתק בהתשה, נכון? הייתי מתק בהתשה, עשיתי סבב צמאפ, לקחנו את החיילים האלה, ירדנו איתם לקו, צמאפ, קו, עשיתי, אני חושב, זה ארבע סבבים כאלה. אז הבנת איך להיות מתק. הבנתי איך להיות מתק, הבנתי טוב מאוד מה זה מלחמת ההתשה. עשיתי, אני חושב, כל מה ששריונר צריך לדעת בתור שריונר, כן, עשיתי. החל מישיבה במעוזים ובמחילות קרקע עוד לפני שהיו המעוזים, ובירי ובגרירה של טנקים ובהנאה של טנקים ובפירוק שחלים ו... והרכבתם, כל מה ששריונר היה צריך לדעת, ידעתי ועשיתי. אז אם היית מגדיר תכונות של מת"ק, למה שאתה למדת ועשית, איזה תכונות אתה חושב שיש למת"ק כזה עם כל כך הרבה ניסיון כמו שלך? מה למדת? תשמע, קודם כל אני חושב שהמקצועיות, הידע עצמו לתפעל את הטנק, אתה מבין על כל הפרטים שבו החל מהמסקום ולהמשיך בטובה ובירי וכל הידע הזה. אבל מעבר לזה להיות בן אדם. תמיד להיות בן אדם, לא לזכור שלא הפקודה היא זו שתניע את האנשים לעשות מה שצריך לעשות. ואני זוכר שהיה לי חייל אחד לפני ביקור חטיבתי, של המחת, וכמו שאתה יודע, לפני ביקור חטיבתי, מה זה, פרקו את הטנקים, ניקו אותם, מרקו אותם. והוא ברח לי מטיפול. הוא ברח לי מטיפול. ואני הגשתי תלונה שהוא ברח לי מטיפול. המ"פ היה רמי כהן. המ"פ היה רמי כהן. שלושה שבועות אחרי שהגשתי את התלונה, רמי כהן זל דרך אגב, כי הוא נפטר לפני כמה שנים ממחלה, לא זה. שלושה שבועות אחרי שהגשתי את התלונה, הוא נקרא למשפט, והוא קיבל איזה שבועיים, אני לא זוכר איפה, שבועיים וזה. והוא אמר לי, אני אחזור, אני אפרק אותך. תשמע, הוא חזר, הוא התחבק איתי,
הוא אמר לי תודה, אני לא יודע מה הם עשו לו שם, ואיך היה לו, אבל הרגשת, ובשלושה שבועות האלה, עד ש רמי שפט אותו, אנחנו היינו בטנק, אנחנו עבדנו, היחסים היו מצוינים, אתה מבין, כששלחו אותו כבר לשפיטה, איפשהו כאב לי הלב, כי זה כבר משהו שהיה מזמן, הוא נסע, הוא כביכול נסלח, אתה מבין? העונש לא היה... לא, לא היה בפרופורציה, הטיימינג לא היה נכון. הטיימינג לא היה נכון, לי לא היה מה לעשות אז בנושא הזה. זהו, אז אני בוגר מלחמת ההתשה, אני חושב שעברתי אותה כמעט לכל אורכה. השתחררתי ביולי 1970, המלחמה הסתיימה, באוגוסט. כך שהייתי גם במלחמת ההתשה כשהיא הייתה שקטה, מה זה שקיטה? היה... אחת לשלושה חודשים היה ירי. ואחרי זה כל יום היה ירי, ובמלחמה הזאת נרגו יותר מ-1,000 אנשים, כן? על תקופה לא ארוכה של 3 שנים או 2 ומשהו. זה אומר כמעט בן אדם כל יום, זה היה מאוד, מאוד מפחיד. מאוד מפחיד. ו... השתחררת ו... השתחררתי והלכתי ללמוד בירושלים, עשיתי תואר ראשון, סיימתי תואר ראשון, הייתי באימון הקמה של 400... איך הגעת לאימון הקמה? לחטיבה 600, נכון? לחטיבה 600, נכון, בחטיבה 600 אני זוכר שעוד הביאו את הקסנונים, ובאנו לירי לילה עם הקסנונים, ואמרו, וואו, יש לכם זרקורים, זה היה א', למרחק של 1,500 מטר, עד היום אני זוכר, תראו ותפגעו, האימונים היו בשדה, לא בשדה תימן, תיקון, ועל יד בר שבע. 302. כן, ובאנו, והיו מטווחים, והכל יפה, והכל טוב. שהגעת לאימון הקמה, הכרת את כל האנשים שהיו באימון. חלק, חלק. פגשת את הצוות שהולך להיות איתך. לאיזה גדוד הגעת באימון הקמה? אני חושב שזה היה 407. אני חושב שזה היה 407 במה שאני עושה ריקולינג, לא זוכר. לא זוכר, ממש לא זוכר. אימון הקמה וחוזר חזרה ללימודים. וחוזר חזרה ללימודים ודופק מילואים כמו משוגע. באמת, באמת כמו משוגע. ויום כיפור. אבל קודם, ניסיתי לאשתי, אוגוסט 1973, תחילות, אשתי הכרתי אותה בבת ים, היא גרה מול הדודה שלי, הדודה שטחה, השידוך היה טוב, עד היום הזה, השידוך היה טוב, עד היום הזה. חודש וחצי, פחות מחודשיים לפני תחילת המלחמה, ניסיתי. אוקיי? ביום כיפור, ממש ביום כיפור, הלכתי להורים שלי, הלכנו להורים שלי. ואז בשעה 2 שמענו את כל הבלגן ברדיו וכדומה. בערב חזרתי הביתה. וחיכיתי, לא שמעתי שום קריאה ברשת כלשהי, ציפיתי שמישהו יבוא וידפוק בדלת שיקפיץ אותי. זה לא נעשה, אף אחד לא הגיע. את הלילה העברתי בבית, למחרת בבוקר ארזתי תיק קטן. עלי ואשתי עלינו על אוטובוס 88, שזה היה קו ליפו, ונסעתי לקצינת קישור ביפו. אני מגיע לקצינת קישור ביפו, היא אומרת לי, הגדוד שלך התחיל להתגייס כבר אתמול, אז תתחיל לרדוף אחריהם. החזרתי את אשתי לתחנה. צלצלתי לאבי. הוא החל לי שאני אעשה מה שצריך לעשות ושאני אחזור בשלום. ואמרתי לעצמי, רבי ניצול שואה, שאדם הזה מלחמה,
וראה מה זה מאורעות של מלחמה, וכאילו בשלוות נפש כזאת הוא הביא לי את המסר הזה, שזה היה מהמם, וחשבתי על זה עוד הרבה פעמים בזמן המלחמה עצמה. אז אמרו לי, תרדוף אחרי הגדוד, תתחיל לרדוף אחרי הגדוד. אז לקחתי אוטובוס, הגעתי לזה תימן, שאלתי לזה תימן איפה הגדוד, אמרו לי, נסע הגדוד. התחיילתי, חיכיתי לאוטובוס, שיקח אותי לבר גפגפה, אמרו לי, תיסע לבר גפגפה. זה יום ראשון בצהריים? זה יום ראשון בצהריים, נכון. חיכיתי לאוטובוס, לקח כמה שעות עד שהגיע האוטובוס, לקח זמן לא רב עד שהאוטובוס עצמו התמלא, בשעות הערב האוטובוס התחיל את דרכו לביר גברפה, האוטובוס נסע לביר גברפה 10 שעות. עכשיו אנחנו יודעים שמבאר שבע לביר גברפה כמה זה? פחות מחצי הזמן. 4 שעות. נכון. נסע 10 שעות, בדרך ראינו תורים של טנקים ומסעיות ורכבי צבאי, בלי סוף 10 שעות נסענו לבאר גברפה. זאת אומרת, הגעתי בבוקר... ביום שני בבוקר. נכון. ביום שני בבוקר הגעתי לבאר גברפה. בבאר גברפה, אני רואה מספר טנקים. אני אומר לנהג, תוריד אותי בבקשה. אני יורד. אני רואה שם חבר טוב שלי. מזה? איציק. אני לא, לא, לא אתן את השם, אשתי יודעת, יכול אני, לא, לא קשור לזה. ואני רואה את צבי שפרלינג, הוא מ-407, הכרתי אותו, והצוות שלו, זה היה טנק מלא, והצוות שלו. אני אומר לשפרלינג, בוא תיקח אותי טרמפ, לאיפה שהגדוד ארוך הטבע נמצאת. הם עצרו בביר גפגפה, כי הייתה להם נזילת דלק. הם עצרו לתקן נזילת דלק. זאת הסיבה שהם היו שם. חיכינו שזה היה בתהליך של תיקון, בקיצור, אז היינו צריכים עוד לחכות. עליתי על הטנק שלו בתור חמישי, והגענו לטסה. הגענו לטסה, התייצבתי, והוחלט בשלב הנוכחי, שאני אשאר בטנק של שמרלינג כחמישי. ממם היה מנחם בלומברג, הממפה היה גבי ורדי. מי החליט את זה? למה? לא היו טנקים? לא יודע. לא יודע. אוקיי. היו? לא יודע. אני באתי, אמרתי, זאת הייתה ההחלטה, ולהפתיעתי עוד נשארה הרבה זמן כך, כמו שתשמע עוד מעט. והמגד היה עובד באוז, דרך אגב. מפה שלי, מגד שלי. ביום המחרת, הפלוגה נשלחה דרומה לאזור שקראו לו חורבה. היא נשלחה לשמש את השמוע. שהמטרה שלה היה למעשה, המקום הזה היה גבוה, תצפת עד אזור התעלה, כן? המטרה הייתה באמת לתצפת ולתת התראות לחטיבה, שמה המצרים מתחילים לנוע לכיווננו, האם הם מגיעים מצד דרום, מצד צפון וכדומה. הדרך לשם הייתה לא פשוטה, כי הייתה בדיונות, כמו שאתה יודע... מי הוביל? גבי ורדי, כן, המ"פ. הוא הכיר את השטח? אני חושב שלא יודע, אני לא יודע, אני לא יודע, זה היה תחילת המלחמה כמעט, כן? הוא לא הספיקו לעשות הרבה קודם. לשטח השולט הייתה חופשית או ירו עליכם? לא, לא ירו, הייתה שקטה. שקטה, אבל בדרך תפסנו 2 שבויים. שבוי אחד היה טייס מצרי, שהוא היה פצוע, ושבוי אחר היה איש קומנדו, כמו שאנחנו בזמנו קראנו במלחמת ההתשה, שראינו את המצרים ממול, אמרנו, וואו, איזה סודנים מסתובבים שם. היה סודני כזה, לא יודע. עצום, גדול ממדים, פי 2 ממני, בכל מימד שהוא. הטייס, אני חושב שנקשר בטנק של הסמך מפה, האיש קומנדו, אצלי בטנק. זה לא אצלי, זה שמרלינג היה המפקד, עוד פעם, לא אני הייתי המפקד. שמרלינג היה המפקד. אני עמדתי על האדום, הטנק השר,
את הטנק השאר דחפנו פנימה, אני עמדתי על אדום טנק השאר. בשלב מסוים, הפלוגה הייתה צריכה לבצע ירי. אז רגע, אז איפה היה סודני בשלב הזה? היה קשור על הסיפון. על הסיפון. או על הסלטריה. כן, היה קשור. ואני בתוך זה שעומד באדום של הטנק השאר, כל הזמן מגניב מבטים אליו. שלא יתקוף אותך מאחור. שבדיוק. הוא יכול היה לאכול אותי בארוחת בוקר, אני חושב. ובשלב מסוים, היה צריך לראות. ואז, טוב, איך יורים אם יש לך אנשים על הסיפון או על הסל צריח? זה לא למדת בקורס מטקים. זה לא... סודני וסל צריח. לא היה. לא רשום. ובסוף, אנחנו לא ירינו. אני חושב, גבי ורדי ירה, אולי עוד מישהו ירה. אני, לפחות לגבי הטנק שלי, אנחנו לא ירינו. לא היה שם הרבה ירי. אני יודע שגבי ורדי חיסל הפלוגה, כן? אולי הוא אפילו עצמו... חיסלו שני טנקים במרחק די גדול, וזה הכל. וככה היינו בשטח, מרוחקים כ-20 קילומטר מהפלוגות האחרות של הגדוד, ממה שלמדתי בדיעבד, מראיונות עם אנשים אחרים, לא היה קשר. לא היה קשר, זה לא היום, זה התקופה של אז. והתקשור עם הגדוד היה... און ואוף, און ואוף, און ואוף. אחרי יומיים הגיע איזשהו רכב. כל הזמן בעמדות, מי הגיע? היה אוכל, לא היה אוכל, סולר. מגיע. לא היה סולר. היינו בעמדות, בלילה עשינו חניוני לילה, קרבים. כמה טנקים סך הכל הייתם שם? היינו פלוגה שלא, היינו בטח 9 טנקים, וזה ניחוש. אם זה 10, אז אני לא... אחרי יומיים הגיע איזשהו רכב צבאי לקחת את השני השבועים האלה כדי שאפשר יהיה לתחקר אותם. אנחנו נשארנו שם עוד 3 ימים נוספים, היינו 5 ימים בשטח, מבודדים, חיים על מנות קרב, שותים מג'ריקנים, ואנחנו כבר הגענו מבחינת הג'ריקנים למצב שעשינו משמעת מים, כי לא היה לנו מספיק. מי שהיה ממונה על המשמעת מים היה ראובן פרוידינגר. זיכרונו לברכה, הוא נפטר לפני מספר שנים ממחלה. הוא היה זה שהיה אחראי על המשמעת מים. אמנם היו 2 ג'ריקנים כמו שזה, אבל אנחנו היינו 5 אנשים. בתחילה היינו 6 אנשים, כי גם לסודני היה צריך לתת מים. היה משמעת מים, היינו על מנות קרב. לא היה כיף גדול. ב-14 בחודש, התקפלנו מהנקודה הזאת וחזרנו לגדוד. חזרנו לגדוד, זו הייתה ההזדמנות הראשונה שלי שיכולתי לשלוח אותך אימא הביתה. זו הגלויה הראשונה ששלחתי. ועוד באותו יום הייתה איזושהי תזוזה של הגדוד, דרומה, בדיעבד, אני יודע, בניסיון לעזור לחטיבה 401, שהמצרים, אני יודע, התקדמו לכיוונה באמצע, עצרו אותנו, החזירו אותנו, ראו שהעזרה הזאת לא נזקקת, לא צריך אותם, ואז נשאר לנו לטפל בעצמנו ובטנקים, להשמיש אותם לקראת יום המחרת. בשלב הזה הרגשתם כבר שאתם באמת במלחמה, או שרק ידעתם מקולות המלחמה מסביב? טוב, אז יופי שאתה מזכיר לי, כי אתה מזכיר לי משהו. כבר כשהייתי בביר גפגפה, עוד כשהייתי בביר גפגפה, ושוחחתי עם שפרלינג, אוקיי? עפו מעלינו 3 מיגים, עברו מעלינו, זרקו פצצות בביר גפגפה, אני עוד הספקתי לראות במקלט של שפרלינג טיפה לכיוון שלהם, נזק גדול כנראה לא עשיתי להם, אבל גם לא לאחרים. אני יודע שהם פגעו אז במרפאה, אז אחרי זה שמעתי, אני חושב, זו הרוגה הראשונה, חיילת הראשונה הרוגה, אני חושב שהייתה במלחמה הזאת, הייתה שם וזה. זאת אומרת, עוד בדרך שלי לגדוד, כבר הרחתי את המלחמה. זה נכון, כשהיינו בשבוע הזה של התשמוע של התצפית, המלחמה הייתה רחוקה מאיתנו. הייתה רחוקה מאיתנו, חוץ מהירי והכל, זה היה רחוק מאיתנו. בדיעבד, אתה יודע אם תרמתם, אם הדבר הזה תרם, אם זה הוסיף? לא, אני לא יודע.
לא יודע, בלבל שלי אז, בתור טנק קשר נוסף, חמישי בטנק, לא יודע, לא יודע. ב-15 בחודש הייתה תכונה גדולה מאוד. ועוד פעם, אני אומר, אני לא הייתי מתק, אז גם לא הייתי בתדריכים שנתנו למפקדים. כי לתדריך הלך שמרלינג, ולא אנוכי. הוא חוזר לטנק עם מפה כזאת. אנחנו פותחים את המפה, אני מסתכל על המפה, מה אני רואה? קצת סיני, המון אפריקה. אני אומר, מה? באמת? אתם רוצים לסלוח את התעלה? הייתי המום, המום בתעוזה ומהחשיבה, ומהחשיבה אתה מבין שחילקו את המפות האלה, כשעוד שמעתי על כל הבעיות האלה, אתה מבין שיש עם איסורי וכדומה של הגדודים האחרים שהם נתקלו, הייתי המום. ואנחנו חמישה, אנחנו חמישה בטנק. איך מסתדרים כל בסדר? תשמע, היינו חמישה בטנק גם שבוע ימים כשהיינו בשגרת קרב. ישנו בטנק, הכל היינו חמישה בטנק. עכשיו היינו חמישה, שמרליג היה מפקד, ראובן פרוידינגר היה תותחן, יעקב כהן בשמו בכינויו ינקול היה נהג, היה נהג. ינקול שכן שלך? כרמי יוסף. נכון, היה. והיה גם טנק השאר שלא... לא, לא, לא רוצה להזכיר את שמו, ואנוכי. אנחנו היינו חמישה. ואני עמדתי על אדום המפקד, על תיקון, על אדום הטען, וראיתי את המסה של הטנקים שעברו לי מול העיניים. זה היה מצעד אינסופי, וזחלמים. וזה נתן הרגשה של כוח ו, וביטחון וגאווה. אמרת, אני אמרתי לעצמי, שום גורם לא יכול לעמוד בפנינו. זה היה משהו עצום. עברו חטיבות מול העיניים. וזה, הנסיעה הזאת התחילה באמת בדמדומים. כמו שהבנתי בשלב... איזה כיוון נסעתם? למערב, למערב. נכון, נסענו מערבה. אני חושב שזה היה ציר הכביש. בדיעבד נודע לי שהגדוד שלנו 407, סופח לחטיבה 14, והפלוגה שלנו, של גבי ורדי, סופחה ליחידת צנחנים שפעלה, או שתפעל, אמורה הייתה לפעול בחווה הסינית. אנחנו למעשה פרצנו, כן, אמנון רשף, שהיה מפקד חטיבה 14, פרץ למעשה בעכביש עד לקסיקון, שזה כביש האורך לאורך התעלה צפון הדרום, דרום צפון. תזכיר לי רק את התאריך, ואנחנו... היה בלילה של בין ה-15 ל-16. זה תאריך הפריצה. אתם נוסעים עכשיו? ואנחנו נוסעים מערבה. ובנסיעה הזאת מערבה, אנחנו כבר רואים כלים השנים... שלנו. שלנו, גם שלהם, כנראה צריכים הפוכים, אוקיי? מסעיות עולות באש, ירי נשמע גם קל וגם ירי כבד כל הזמן, אבל לא עלינו, לא עלינו. אנחנו הגענו ללקסיקון, לציר התעלה, בשלום ובלי ירייה אחת, לידעתי, בלילה. חושך מצרים, ממש חושך מצרים. מתארגנים שם באיזושהי צורה, אנחנו עומדים, יש המון ירי, כל הלילה, כל הלילה, יש המון ירי, יש דברת בקשר, אנחנו עומדים, אני מדבר עליי, אני מדבר גם על המפקד טנק שלי, אוקיי? אנחנו לא יודעים כלום. ואתה שומע התפוצצויות וירי כבד, ושומע תנועה של, גם של טנקים וגם של... זחלמים, ואנחנו לא יודעים שום דבר, אנחנו לא מבינים מי יורה, לא יורים. כי אתם לא יודעים מי לראות. לא יורים, לא יודעים מי לראות. רק אחרי זה קראתי קצת הגיגיו של גבי ורדי, וזהו, שאומר שהכוחות כל כך המצרים והצנחנים וזה התערבבו כל כך אחד בתוך השני, שפחדו לראות ולפגוע בכוחות שלנו. אבל זה אני אומר,
דבר הרבה יותר מאוחר ממה שקראתי, ולא בזמן אמת. אז מה התחושה שלך? מה אתה מרגיש? תשמע, אתה בחשש, אתה מצד אחד כאילו מריז ברווז, אתה לא יודע שום דבר, אתה לא מבין מה קורה, אתה מסתכל החוצה חושך. שמרלינג עמד בתא המפקד, אני עמדתי בתא תורה, בתא הנקשר, אני מסתכל החוצה, הוא מסתכל, שמה אנחנו יכולים לזהות משהו, חושך מצרים, לא רואה שום דבר, חוץ מהירי, חוץ מהירי שאותה אנחנו רואים, אנחנו לא רואים כלום. וככה כל הלילה. וזה לילה, ופרוידינגר בשלב מסוים פותח מדד קרב ומחלק לנו סוכריות. סוכריות, שיהיה משהו להכניס לפה. כי כל הלילה אנחנו עומדים בשלב מסוים של הלילה, להפך אני אומר לשפרלינג, תשמע, לך תנוח כמה דקות, אני אעמוד באדום המפקד ואני אתצפת וככה תצפתתי עד הבוקר. לראות משהו, לא ראיתי כלום. בבוקר, ארפילים. מאוד אופייני, ארפילים בזה, אנחנו מחכים שהארפילים יתפזרו. אבל את הטנקים לידכם, את המחלקה, את הפלוגה, אתם רואים? אני לא ראיתי. רק אתם טנק לבד? טנק לבד לא ראיתי, תמיד לי לא ראיתי. אני לא ראיתי. לא ראיתי, לא יודע באיזה מרחקים עמדנו, אבל היה כל כך חשוך שאני לא ראינו. אני לא ראיתי. ואם עלות השחר, עדיין לא ראיתי. לא, אם עלות השחר כן. אם עלות השחר כן. מי אתה רואה? שכחתי אולי לציין שהמם, אולי כן ציינתי, הממם היה מנחם בלומברג. כן? אז הוא היה, אנחנו היינו שניים ב', הוא היה שניים. ראיתי את הטנקים לפניי וזה, ואז כשהארפלים קצת נמוגו, הוחלט שפורצים לכיוון צפון, לכיוון טרטור, או לכיוון, קראו לזה, צומת החווה הסינית. אנחנו במלחמת ההתשה קראנו לזה צומת החווה הסינית, אחרי זה אפילו קראו לזה צומת המוות. צומת המוות. ואז אנחנו תוך כדי ירי קל, כן, פורסים עם גבי ורדי. מקבלים פקודת תנועה. תנועה, נכון. ונוסעים צפונה. נכון, ונוסעים צפונה, בדיוק. ונוסעים צפונה. כיכר הזאת של החווה הסינית, אוקיי, מלאה בטנקים דפוקים שלנו. היא הייתה מטווחת, היא הייתה ממוקשת. מה המרחק כל... שלכם לפני, כמה זמן לקח לכם להגיע ל... כמה דקות, לא היינו רחוקים, זה כמה דקות. זה בעצם הייתה המולה ששמעתם כל הלילה? יכול להיות, יכול להיות. וכל הלילה, דרך אגב, שאתה מזכיר לי, גבי ורדי חיפש מ"מ שלו דודי כהן. והוא חיפש אותו וחיפש אותו וחיפש אותו, ובסוף מתברר שהטנק שלו נדפק והוא נהרג, זכרונו לברכה. אבל הייתה דברת כל הלילה בקשר מדהימה. מדהימה מבחינת כמה היא הייתה עוצמתית. ואז אנחנו מגיעים לתוך צומת המוות הזאת של החווה הסינית, ונורים עלינו סגרים. ונורים סגרים, אומר המפקד, רואה המפקד את הסגר, אומר לנהג, טיפה זה, לא זוכר, זה שמאלה, ימינה, ירד מהתוואי. ירד מהתוואי, עלינו על מוקש. עלינו על מוקש. הייתם כבר לפני הצומת? היינו בתוך הצומת, בתוך הצומת. עלינו על מוקש. פרסנו זחל, פרסנו זחל. אם סכלי מינה, אני רואה נפקד. לא זכור לי אם גם פרוינדיגר, התותחן מתחתיו, כבר היה או שלא היה. לקח לי כמה שניות להתעשת. אני אומר בקשר לינקול, הנהג, ינקול, נפגענו, אנחנו צריכים להיחלץ מהטנק. אנחנו מאוד חששנו שהטנק נייח ונחטוף אותה מיד. בירי. ואני יוצא מהטנק ואני רואה שיאנקול עוד יושב בתוך התא. אז אני הולך לתא שלו ואני דופק לו, ואז הוא שולף את עצמו החוצה, ואנחנו יוצאים, ואני לא רוצה להגיד לך, דקה אחרי זה עוד איזשהו סגר רץ לו ליד הטנק ומפספס אותו. מסענו איזושהי סוללת אפר, והתחבנו ליד הסוללה הזאת. כמה הייתם עכשיו? אנחנו היינו חמישה.
אם היו שם... כל הצוות יצא בשלום? כל הצוות יצא, לא בשלום, אבל יצא מהטנק, כן, היינו שם ליד הסוללה, ואני בסוללה, ואני נזכר באשתי, ובמילים של אבא שלי, קודם היציאה למלחמה, מחמץ ליבי, ואני חושב איך מתקדמים, מאיפה תגיע הישועה? האם אנחנו חוזרים את כל הדרך עכשיו ברגל, חשופים לגמרי, כי ידענו שאנחנו חשופים. ואני לא יודע כמה דקות עברו, אני לא יודע, אתה יודע, בתקופות כאלה, בזמנים כאלה, שנייה זה נצח, בדקות זה נצח כפול שתיים, ולא יודע. תוך כמה דקות מגיע איזשהו טנק. ואנחנו מתנפלים על הטנק הזה, על הטובה של הטנק, טובה זה החזית של הטנק, וכל אחד אוחז בחלק אחר של הטובה, זה היה במסגרות של הפנסים, במסגרות של המראות של הנהג שלוש כאלה וזה, וממש מחזיקים בצורה שלא לא תאמן, והוא מצליח להביא אותנו לנקודת פינוי שבויים, לנקודת פינוי פצועים, תיקון. חמישתנו. חמישתנו. בריאים, לא שלמים. תסביר. המפקד שפרלינג, אף מהטנק, כנראה מהפיצוץ עצמו, חטף כנראה מכה בחזה, כמו ששמעתי אחרי זה, כנראה נשברו לו צלע או שניים, וכשהגענו לתאגד הוא פונה, ומאז לא ראינו אותו יותר בכלל במלחמה. גם הטען קרה לו משהו, אני לא יודע, לא הכרתי אותו מקודם וזה, הוא נעלם לנו. נשארנו שלושתנו, פרוידי, זה פרוידינגר, ינקול ואנוכי. היינו בתאגד. דיברתם על זה, על מה שהיה שם, על משהו שכאילו... סגרנו עניין להרבה מאוד שנים, אפילו... סגרתם את זה. כן, אפילו שעשינו מילואים ביחד עוד 20 שנה. לא דיברתם. לא. לא, לא, לא אלינו את הנושאים האלה. כן, היינו בתאגד לילה, בתאגד קלדנו לוחמים נוספים, אני זוכר שבתאגד, כשהגענו לתאגד ראיתי דוד בגרבוג, שהוא עשה איתי פעם טירונות, צר לי, את מכירה אותו? לא יודע, הייתה לי איזושהי תחושה טובה שסוף וסוף אני מכיר מישהו ולא לא נמצא בזה. באיזשהו שלב הייתי צריך להתפנות, כמו כל בן אדם רגיל, שעושים מלחמה גם יש כמה צרכים אישיים. והאזור היה מלא תעלות, כי זה היה תעלות של האזור של החווה הסינית, מלא תעלות. אז הלכתי לאיזושהי תעלה להתפנות, ואני יוצא מהתעלה, חולפים לי עוד פעם על הראש שלושה מיגים, ומרקטים את התאגד. אני קופץ בחזרה על אותה תעלה שהייתי שנייה קודם לכן. אתה מבין? הם עשבו וחזרתי, וזה מזכיר לי איזשהו סיפור ממלחמת התשה, אם אני יכול לספר. ישבנו במוצב חובל, זה היה בתקופה שהטנקים עוד ישבו בתוך המוצב. היה מוצב, שלושה טנקים שמרו עליו יום ולילה. באיזשהו יום במוצב חובל עוברים שלושה מיגים מעל הראש, מפילים את הפצצות שלהם באדמה הבוצית, איזה חצי קילומטר מהמוצב. כשהם חוזרים, אני כבר הייתי בתא המפקד, אני רואה על המיג, תאמין לי, ראיתי את הטייס, כמו שאומרים, ראיתי את הלבן של העיניים של הטייס. הוא כל כך נמוך היה. והם ריקטו אותנו, ולשמחתי פספסו, אחרת לא הייתי יושב פה. ופספסו. זה היה הנקודה, דרך אגב, הנקודה, ינוש היה מגד אז, שהחליטו שבלילות, לא, שביום מוצאים החוצה, בלילות חוזרים לתוך המוצבים. ומאז זה היה ככה, באמת. לקראת ערב היינו חוזרים למוצב, בבוקר עם אור ראשון, אפילו לפני אור ראשון, עם טיפול, יוצאים לשטח וחיים בשטח. נחזור חזרה, גמרת לסוף את מה שגמרת, המיגים עברו, אתה חוזר... המיגים עברו, אנחנו זה, עשיתי לילה אחד שם,
יש נקודה אחת שלא אמרתי, שהיא מאוד מאוד מזעזעת אותי עד היום. כשהגענו לשם, לנקודת האגד, ראיתי את השורות של החיילים שמחוסים בסמיכות והתרופים בסמיכות. קרה את הלב. קרה את הלב, היה שם הכל, היו שם לצנחנים ושריונאים ושורות, היה נורא. הגיע הלילה, רצינו, היינו עייפים, רצינו לישון, קיבלנו סמיכה צבאית דומה, רק אנחנו התעוררנו בבוקר. התעוררנו בבוקר, ביום שלמחרת, ראיתי את אמנון רשף, מ-1-14, הוא הגיע להתרננות קלה בתאגד עם, עם עוד איזושהי שני טנקים. הם היו כמה זמן, אין ערך לטיימינג שאני יכול עכשיו בכלל לומר משהו. ופתאום אני רואה אותו רץ לטנק, לוקח עוד עם השני טנקים, והם עוזבים בכלל את, את הנקודה. הם עוזבים את הנקודה, בדיעבד למדתי שהגיעו איזה שהם ידיעות על יחידות שמגיעות ממצריות, שמגיעות מדרום, והיה סכנה שהם יתקרבו לאזור הזה של הקקן. ואז יצא הנחיה, לא יודע של מי, אולי שלא, לקפל את התאגד, לעלות אותו למעלה, לטסה. מעלים קודם את הנפטרים, את הפצועים, אנחנו היינו בין האחרונים שעזבנו את הנקודה הזאת. את הפצועים הכניסו בתוך הזלדות. אנחנו ישבנו על הגג. אני, המקום שלי היה על יד האקזוז, הרי יצא שם למעלה. אז הפרצוף שלי מול האקזוז. כל הדרך חזרה עד לטסה. וכל פעם שהוא נתן גז, אני הרגשתי שהפרצוף שלי נשרף. אבל זה סיפור אחד. הסיפור השני, הוא חצה את כל השטח. ואתה חוצה את השטח, ואתה רואה טנק. ואז אתה אומר, מרחוק, מקילומטר. זה טנק שלי או זה טנק לא שלי? הוא מושבת או הוא לא מושבת? הוא יראה עליי או שהוא לא יראה עליי? וככה אנחנו עוברים טנק. כל פעם שאנחנו עוברים טנק, נושמים לרווחה, עד לרכב הצבאי הבא, וככה עברנו את, את כל הדרך, והגענו לטסה. אנחנו מגיעים לטסה, אנחנו נקלטים שם בשלישות, אני מקבל שקית ניילון. בשקית ניילון יש זוג תחתונים, גופייה ומברשת שיניים. וזה סוף כל סוף הייתה גם הזדמנות למקלחת ראשונה. אבל זה מה שנשארתי, שרלה, באתי עם תיק. ונשארתי עם זוג תחתונים, גופייה ומברשת שיניים. הלכנו לישון, למחרת מודיעים לי שאני אקבל טנק. עוד פעם, פרוידי, ינקול ואנוכי. הפעם אני המפקד. מביאים לי טנק, מסתכל על הטנק, מסתכל על הצריח שלו, מעל התותחן יש חור. פגע בו או חש או חלול או אני לא יודע מה, ממש בצד הימני של התותחן, מבחוץ, פנימה, חור. אני נכנס פנימה, הטנק עבר ניקוי. אבל אני נכנס פנימה, וזה לא זה. יש בפנים שערות, יש בפנים דם. פיכס, ומסכנים האנשים שהיו בפנים, מסכנים. פרוידיגר לוקח, תמיד היה תותחן, הוא לוקח על עצמו לנקות את הצריח, ינקול טיפל במזכור, אני אוברול, אנחנו מחמשים את הטנק, מזבדים אותו, אין מקלעים, אין מקלעים. ואומרים לנו, תיסע, אומרים לי הפעם, תיסע על ציר הקביש, תפגוש טנקים, שם יחכה לך אחד בשם אייבי, לא הכרתי אותו קודם לכן, ותאז תצטרף, זה גדוד 409. ואז כשסיימנו
להכין את הטנק והכל, ירדנו, התחלנו לנו המערבה, בקיצור, בחזרה לכיוון התעלה, בדרך, באמת ראיתי אותם, אני חושב שהם, לא, בלי שמות של מקומות, ראיתי איזו קבוצה של טנקים, אייבי היה שם, שם הכרתי אותו, אני חושב שהבן אדם הוא מדהים, הוא קצין מצוין, איבדתי את זה בפניו ואמרתי לו שירבו כמותו, באמת שירבו כמותו. ושירדתי אותו תחת פיקודו באמת הרבה מאוד שנים. הייתי 3ב שלו. והייתי בפלוגה, חרדון של שוקה ברון. מאז ועד למעשה סוף השירות, במלחמה. מי היה 3... לא זוכר, לא זוכר. אבל... 3A, עדי 3B. אוקיי. ב-3B ככה המשכתי איתו הרבה מאוד שנים. ושוקה שהיה המפקד שלנו עוד הרבה זמן, באיזשהו שלב הוא הוחלף על ידי גיור האילן, אם זכרו לי נכון. ואז נעתי עם הפלוגה, הייתי כבר חלק מהפלוגה, כבר היה אבא ואמא, וזה היה נהדר, הייתי חלק מתק בתוך חלק בכל הסיפור הזה, וקצת ידעתי יותר, כי כשהיה צריך, דיברו עם מפקדים, אז אני הייתי חלק מהקבוצה, ולא נספר וכדומה וזה. ואז תוך כדי תנועה, אנחנו עוברים את צומת החווה הסינית. את אותה צומת שעזבת. את אותה צומת שהטנק שלי, עלה על מוקה שם, ואני עוצר, ויורד בטנק, וניגש לטנק ההוא, ומוציא לו את המקלעים, ומוציא לו את התחמושת, ומעביר את זה לטנק הזה, ובנוסף לזה, אני לוקח את הציוד שלי. סוף סוף, את הציוד שלי שהבאתי מהבית, תביל את התור, תביל קטן, אני מחזיר לי בחזרה לטנק הזה. והיה בזה משהו מאוד, מאוד מנחם, מאוד מרגיע. אתה יודע שלא נשארתי כבר רק עם זוג אחד של תחתונים בגופייה, היה עוד משהו. וזהו, ואז המשכנו ונסענו באמת, וכל המטלות שהיו לפלוגה, היה גם המטלות של 3 ושל 3ב. ואז אני לוקח אותך או את עצמי לימים האחרונים של המלחמה. אוקיי? בימים האחרונים של המלחמה, ב-21 בחודש, אוקיי? הגדוד נערך להתקפה על מיסורי. לשמחתי הייתי ב-409 ולא ב-410, ואתה יודע את כל ההשלכות של זה. אנחנו תקפנו בחלק הדרומי של מיסורי. וזה עוד פעם, זו התקפה שאחרים קראו לה, ואני מצטט, שולחים אותנו למסיבת התאבדות. ודובר על זה כבר הרבה, ואני לא משנה. אבל בזמן הזה לא ידעת שזה... לא ידעתי כלום, לא. לא, הייתי 3ב, בתוך חרדון, וככה זהו. את המגד, ידעת מי המגד? הייתם בקשר או שזה... אני לא, ידעתי מי המגד. בהחלט ידעתי, אבל לא הייתי איתו בקשר. לא, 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 לא בלבל הזה. לא. ונערכנו להתקפה, ואנחנו נמצאים במישור יפה כזה וזה. אני זוכר שההתקפה הייתה צריכה להתחיל בסביבות 13:00, ואני זוכר את זה טוב. ואנחנו עומדים, והזמן חולף, וחולפת עוד חצי שעה, וחולפת חצי שעה נוספת, ובדיעבד למדתי עוד פעם מכל הסיפורים אחרי זה, וכל הספרים שפורסמו, שהארטילריה שהיו צריכים לתת בזמן לא ניתנה, והמטוסים שהיו צריכים להגיע לא הגיעו. וזה, אבל מה הבעיה מבחינתי, מה הייתה הבעיה? שאנחנו עמדנו שם והם התחילו להפיל עלינו ארטילריה שלהם. הם עשו לנו תופת, תופת של ארטילריה שירדה על הטנקים שהיינו שם. ובשלב מסוים מתפוצץ על יד הטנק שלי פגז, לא רואים את הטנק. למה אני יודע שלא רואים את הטנק? כי אבי מתקשר אליי ושואל אותי, 3ב, אתה בסדר? לא רואים. אדמה הייתה חולית, החול כיסה את כל הטנק. את כל הטנק החול כיסה. אני אומר לו, אני בסדר. אבל אני מרגיש, פה, מתחת לבית השכי הימני, לא סיפרתי לך, מתחת לבית השכי הימני, אני מרגיש צריבה.
כיוון שגם בזמן ההפגזה הייתי עם חצי גוף בחוץ, לא חצי, אבל בוא נאמר, ועדיין בצורה כזאת, אני מוציא מהסרבל, והיה סרבל, חתיכה של לפחות של איזה 5 סנטימטר של רסיס, שקרה את הסרבל ושרט אותי קלות. באמת קלות ולא יותר מזה. מזל. מזל. ואז מתקבלת הפקודה להסתער, ואנחנו מסתערים על הרכס הראשון בירי, בעיקר בירי קל, או זה, כי לא היו שם מטרות כבדות ותופסים עמדות, ורואים עמדה באיזה טווח שאני יודע של רחוקה, 3,000 מטר ויותר, ואני יורה ופוגע קצר, ופוריד הגיר אומר לי, תשאיר לי, אני אתקן את זה. והוא מתקן בפגז השלישי, הוא מחסל את המטרה, יפה. ופגענו בעוד כמה מטרות, אבל לפחות עוד טנק אחד בצורה מפורשת, חיסלנו. והקרב הזה נמשך עד חשיכה. ובחשיכה אנחנו יורדים אחורה ונוסעים לנקודה לעשות מלא מחדש. עושים מלא מחדש, ומפקד מסתובב סביב הטנק. אני מסתובב סביב הטנק ואני רואה שחסר לי בוגי. חסר לי בוגי. הפצצת ארטילריה הזאת שנפלה בסמוך מאוד לטנק, הוא עיף בוגי שלם, הוא עיף בוגי שלם. הזרוע הייתה באוויר. הזרוע הייתה באוויר, הבוגי עף. זאת אומרת שאת כל ההתקפה, למעשה, במחשבה אחרי זה, למעשה עשיתי עם מינוס בוגי וזרוע באוויר. כל ההתקפה שהייתה. כמובן שהבאתי זה לידיעתו של אבי ושוקה. והם אמרו לי, צריך לתקן, שרה לחוליה טכנית. אז אחרי המלא מחדש, נסענו דרומה קצת, בחשכה, חושך מצרים, לא מדליקים שום דבר בזה. הגעתי לחוליה הטכנית, היינו בחוליה הטכנית איזה יום וחצי, עזרנו. אבל כשנסעת אחורה, שמחת? כי אמרת, וואו, אני עכשיו לא צריך להיות שם. מה היו התחושות שלך? לא, הכל היה לחוץ. להחזיר את הטנק הכי מהר לקשרות. להחזיר את הטנק הכי מהר לקשרות זה. תשמע, זה שאתה נמצא עם חבר'ה שלך, זה שאתה נמצא עם חבר'ה שלך, נותן לך המון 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 ביטחון. המון ביטחון. וכן, אם יורים וצריך לראות, אז יורים וצריך לראות, ולעשות עבודה כמו שצריך, כמו שאבא שלי אמר לי. תעשה את העבודה ותחזור בשלום. ונשארנו שם, כי גם היה צריך להחליף את הזרוע, ועזרנו לחוליה גם בתיקון של טנקים אחרים. בקיצור, הגיע 23 לעשירי בערב, שזה היה זמן הפסקת האש. כמה דקות לפני זה, הכנסתי את כל האנשים לתוך הצריח, כולל... מזמן מלחמת ההתשה זכרתי את כל הסיפורים האלה, שברגע האחרון הם יורים. ובאמת הכנסתי אותם פנימה, והכנסתי עוד אנשים. הייתה לך גם את החוליה? גם את החוליה, לא את כולם, אבל גם אנשים החוליה הכנסתי לתוך הצריח. ולא שאלו למה אתה עושה את זה? לא, ולא שאלו. הכנסתי אותם, ובאמת ירד מתח פנומנלי, לא עלינו. ראינו את היחידה שנפגעה, כן, והיו שם הרבה מאוד הרוגים, הם אומרים 8, 14, לא משנה, היה שם נורא זוועה וברגע האחרון. מקברי ברגע האחרון של המלחמה. יום למחרת חזרתי לשוקה וליחידה, תפסנו את הרכסים שם והיינו בתצפית, וחיינו חיי שגרה. מה זה חיי שגרה? גופות בשטח, זבובים מיליונים, מנות קרב, אוקיי? ובערבים היה זמן לדבר. וכשהיה זמן לדבר, דיברנו. מי דיברנו? הצוות. ופרוידינגר, אוקיי? הטנק השאר, לא התחברנו אליו, ובאיזשהו שלב, דרך אגב, הוא גם נשלף, בגלל איזשהו אירוע שקרה במשפחה אצלו, אני לא יודע בדיוק מה הסיפור, אנחנו היינו השלישייה. וישבנו על הצריח ודיברנו ושוחחנו, ולא היינו אופטימיים, כי שאלנו מה המשמעות של החיים שלנו, ומה המשמעות להתחתן ולהביא ילדים. תראה, התגייסתי אחרי מלחמת ששת הימים, מלחמה, ראייה מלחמת התשה,
יש עכשיו יום כיפור, לפני ששת הימים גם הייתה מלחמה, לאן אנחנו הולכים? ולא היינו אופטימיים. ואז תקופה מסוימת היינו שם, ואחרי התקופה הזאת חצינו את התעלה על גשר הגלילים, ותפסנו עמדות בבסיס טילים, בבסיס טילים שהיה צפונית לפעיד, ושם בילינו עוד איזה 4 חודשים. ואני זוכר שבפגישה הראשונה שהיה עם המח"ט, שהוא אסף את כל החטיבה וזה היה בפעיד, ואז בסוף, אחרי שהוא דיבר ודיבר וסיפר על ההישגים שלנו ועל העבדות שלנו והכל, שאלו אותו, עד מתי אנחנו נהיה פה? והוא אמר, חצי שנה ונשתלתי, אבל לא רק אני, כולם. הוא היה היחידי שראה נכון את פרק הזמן הממושך שאנחנו עוד שירתנו אחרי המלחמה עצמה. וכך עשינו שגרת יום ולילה, אתה יודע, וחניוני לילה, ונכנסנו לשגרה. הדבר האחרון שאני רוצה לספר שחרג מן השגרה, והוא היה ייחודי לנו ורק לנו, זה שהגיעו ל-AB ואמרו לו, תשמע, תיקח את המחלקה, תיסע עם המחלקה לאגם הגדול, לאגם המר הגדול, אנחנו עושים עכשיו אימוני צליחה, לא תעלה, אגם המר הגדול, אוקיי? מצד לצד, כי היה חשש... שמצד לצד זה כמה קילומטרים, כמה זמן... זה כמה קילומטרים ואני לא יודע, כי לא מצאתי בוויקיפדיה, אבל זה כמה קילומטרים. כן. על גבי דוברות, אוקיי? כי היה חשש שמא יפגעו בגשר הגלילים ויהיה בעיות, יהיה צריך את העוצמה הזאת להעביר ממערב למזרח. אז היינו 3 טנקים, 3 דוברות, טנק עלה על דוברה, והיינו חוצים את אגם המר הגדול מצד לצד. שבוע ימים. לא, כמה זמן? שעה? אני חושב שיותר. עכשיו, כמה פעמים היה לנו, עכשיו, בשפת הימאים, הם אמרו שיש ים אחד, ים שניים, ים שלוש, כשים אחד זה חלק, 3 זה גועש. פעם אחת, אני לא יודע אם זה היה 2 או 3. אבי אומר 3. אני לא מתווכח איתו, אבל הוא זוכר את זה. אנחנו היינו עם טנק על דוברה, כל אחד עם טנק על דוברה, כמובן לא היינו על הטנקים, אנחנו עמדנו על הדוברה, לא בזה. והדוברה ככה. כל הדרך התנועתה ואנחנו פחדנו שאנחנו לא מגיעים לצד השני. אבל זה עבר והגענו וחזרנו, באותו יום היינו עושים הלוך חזור. ככה שנשארנו שבוע, לפחות זה שבר לנו את השגרה, וזהו, ובאופן כללי סיימנו שירות של כמעט 6 חודשים, די סמוך לפסח. 74, השתחררתי מהצבא. עכשיו נשוי כמעט 50 שנה לאשתי. רציתי שתספר איך היה המפגש עם אבא, חזרה. אחרי חודש וחצי, שלא הייתי בבית עם גלויה אחת או שתיים וזה, קיבלתי יציאה ראשונה. עם השנלים שנתנו לנו ושמו עלינו, השנלים הרוסיים האלה היו. ועלינו על מטוס בפעיד ונחתנו בשדה תעופה בן גוריון. אמרתי להם לחכות לי. ושרה לי אומרת שלא הכירו אותי בכלל. הייתי מזוקן, בטח נקי מאוד. ושרה לי באה עם אבא, ועם אמא הייתה, אני לא זוכרת. רק את ואבא, ומה אני אגיד לך? לא, אבל מה היו התחושות? כאילו שהוא שלח את הבן שלו אחרי כל מה שהוא עבר? אנחנו לא דיברנו על זה. הוא היה בן אדם מסוגר, מאוד חזק רגשית, אבל היה רגשני, לא זה. זה היה... חיבוק אמיץ, ו... ישבתם, סיפרת לו או שלא... לא, סיפרתי לו, אשתי שמעת את הסיפור פעם ראשונה. אז
בפרוטרוט, פעם ראשונה. לא, אבל לגבי עם אבא או עם ההורים, הם ידעו מה עברת? לא, הם לא ידעו. לא ידעו, לא העברתי להם את זה, ולא... מה? למה? לא ראיתי את זה נחוץ. לא נחוץ. גם אני מבחינה מסוימת, העברתי דף. העברתי דף, אני חושב שזה היה לא רע ל-wellness של המנטליטי שלי לאורך כל התקופה הזאת. לאורך כל התקופה, עד היום דרך אגב, עד היום. אז היום אני אב לשלושה. יש לי בת שהיא מנהלת בחברת פארמה בינלאומית, שמובילה את החדשנות של החברה הזאת, גם בארץ וגם באירופה, שזה מדהים. בן שהוא איש הייטק, ובת שהיא רופאה, מומחית בפנימית ונפרולוגיה. אתה מתרגש אותך לדבר. אתה רואה? כשאתה מתרגש, כשאתה מדבר על הילדים. על הילדים. למה? מאיזה סיבה? כי אני משפחתי, כי אני משפחתי. כי מכל זה שישבנו על בטנק, ודיברנו על המשמעות של המלחמה, ומה, למה להביא ילדים, אם מוחרתיים הם הולכים למלחמה נוספת, ואיזה השלכות יש לזה. ואמרתי מקודם, לא היינו אופטימיים, אבל החיים נמשכו, החיים נמשכו, והילדים הגיעו, ושלושה ילדים הגיעו, והיום הם עוטפים אותנו בשבעה נכדים. אז בסוף המומנטום של החיים נקלט והיה חיובי. וניצח. וניצח. בגדול. בגדול. כמה מילים על המילואים? עד איזה שנה המשכת במילואים? עד שנה 94 עשיתי מילואים. חלק, כי אבי, אני נשארתי מתק, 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 ואבי הגיע למגד, מגד, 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 הייתי איתו הרבה מאוד שנים, אני מאוד אוהב את הבן אדם, עד שנת 94 הייתי, פרט לאיזושהי תקופה של שנתיים שעשיתי פוסט-דוק בארצות הברית, אבל חזרתי לאותה יחידה, חזרתי לאותה יחידה, והייתי עם היחידה, ועשיתי את המילואים ב... בכל מקום שהוא, מהצפון, עם מים שקופים בחורף, והדרום, ולאורך הירדן הייתי מפקד מוצבים, אז היו ארבע אנשים תופסים מוצב ומפקדים עליו הרבה מאוד שנים. אתה פעיל בעמותה של חטיבה 600? אתם נפגשים? אני לא פעיל. לא, אבל עם החבר'ה שהיו איתך בעניין קול, עם החבר'ה, אתם שומרים על קשר, אתם מדברים, עם אייבי אני שומר קשר טוב מאוד, כל שבוע אפילו. עם פוידינגר, זיכרונו לברכה, כבר קשה, עם ינקול לעתים רחוקות. יש איזשהו ניסיון מסוים של הדחקה, לדעתי, של התקופות הקשות. יש דברים שאתה מתגעגע אליהם, אולי לקומרדיות הזאת, ביחד, לכוח הזה שהוא... תשמע, כשאנחנו היינו מגיעים למילואים, אני תמיד אמרתי לאשתי, כשאני מקבל צו ל-30 יום, הייתי מסתפק בשלושה ימים הראשונים. כשאתה בא בשלושה ימים הראשונים, ואתה פוגש את האנשים שלא ראית אותם לתקופה מסוימת, לא ארוכה, אבל תקופה מסוימת, ואתה צוחק עד עומקי נשמתך, אתה מרגיש שאתה לא מגיע ומתחבר ל-30 אנשים שאתה לא מכיר אותם. זה היה מדהים. זה היה מדהים. על ה-27 ימים אחרים אפשר היה לוותר. לגבי אנשים ששירתו איתך, מעבר לאלו שהזכרת, יש עוד אנשים שאתה רוצה להזכיר אותם, שהם השאירו עליך רושם, שאתה רוצה לציין את השמות שלהם, שהם אינם. שהם אינם. זכר המשפחות. לא, אבל תשמע, במסגרת חטיבה 600 נהרג נחום רוט, זיכרונו לברכה. אני חושב שהוא היה ב-410 ואני לא חותם על זה. והוא היה נהג שלי בסמאפ. הוא היה נהג שלי בסמאפ. ובאחד הפגישות שהיו בלטרון, ביד לשריון, הייתה אחותו נדמה לי. ואני ניגשתי אליה.
ואמרתי לה, תשמעי, הוא היה הנהג שלי, כל הסמאפ היינו ביחד, אחרי זה נפרדו דרכנו, אתה מבין, אז במלחמה גם לא ראיתי אותו וזה. ושוחחתי איתה, וזה היה משהו רגשי, מאוד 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 רגשי. אבל כאלה כמוהו יש לי עוד לא מעט, לא מעט, כי תראה, העברתי סמאפים לפחות איזה 4 סמאפים. תיקח 4 סמאפים, תכפיל את זה ב-30 איש, סתם אני אומר, לפלוגה. וזה 120 איש, ובחטיבה נפלו 119, כמובן זה לא 120 האלה, אבל הכרתי הרבה. זיכרונם לברכה. טוב, אני לא ניתן לאחל לך המשך. עשיית נכדים פוריה. אני מודה לך מאוד, הלך לי הרבה יותר טוב ממה שחשבתי. ברור.